מתמודדת עם מחסור חמור בעובדים זרים, והמשק ממשיך להיתקע בלי ידיים עובדות, במיוחד בענפים חיוניים כמו בנייה, חקלאות, תעשייה ותחבורה כמובן. למרות יוזמות חדשות להרחבת הכנסת העובדים הזרים, הפער בין ההצהרות למעשים משמעותי. על כך אנחנו רוצים לדבר עם עוז סגן, סמנכ"ל הצמיחה של נימה. סגן? כן, סגן. שלום עוז. צהריים טובים. צהריים טובים. אז בוא ספר לנו על המחסור האדיר הזה בעובדים זרים. אני חושב שקודם כל צריך לדבר על למה יש מחסור בעובדים זרים. אני חושב שמדינת ישראל הכירה את הנושא של עובדים זרים. זה התחיל אצלנו בבית מהסבא והסבתא בעולמות הסיעוד, ואחרי זה התחיל לגלוש לענפים אחרים כמו בנייה וחקלאות. אבל למה המצב הוא הרבה יותר אקוטי משלושת הענפים האלה? בסופו של דבר, הדורות הצעירים לא רוצים לעבוד בעבודות כפיים. לא רוצים לעבוד בעבודות... בעיה ידועה. כן. לא רק בישראל. לא, בדיוק, זו מגמה עולמית בעולם המערבי, אבל יש מדינות בעולם המערבי שידעו לטפל בזה מהר ולהגיב מהר, ומדינת ישראל עדיין לא מגיבה לזה כמו שצריך. אני חושב שיש יוזמות ויש רפורמות שבאמת מדברים עליהן, אבל עדיין לא קורות בתכלס. וזה מביא את המשק למחסור אדיר בענפים שאפילו לא דמיינו שהם יגיעו לעולם של עובדים זרים. המחסור החמיר במיוחד בתקופת המלחמה? חד משמעית, ב7 באוקטובר... לפני כן המצב היה יחסית טוב. גם... זאת אומרת, גם בחקלאות, גם בסיעוד, ראית עובדים זרים. זאת גם אמירה לא כל כך מדויקת, אבל היא נכונה. בסוף היה פה ידיים עובדות מהאוכלוסייה הערבית. נכון, הכניסו עובדים זרים, פלסטינים, סליחה, הכניסו פלסטינים למדינת ישראל, ומה שקרה ב7 באוקטובר, שגם מי שנכנס כבר לא נכנס לישראל, וזה ייצר מחסור יותר גדול ממה שנכנסנו אליו ב7 באוקטובר. אבל שוב, הענפים שבהם עבדו העובדים הפלסטינים היו באמת הענפים הקלאסיים. והיום המחסור מתחיל לדבר בענפים שאפילו לא חשבנו עליהם, כמו רשתות שיווק. אני לא יודע אם שמת לב, אבל בפעם האחרונה שהסתובבת בסופר, הסדרנים הם כבר עובדים זרים. יש חבר'ה תאילנדים שהגיעו לרשתות השיווק הגדולות, תאילנדים או סרילנקים, ובקצביות שאנחנו רגילים ללכת לקנות בהם בשר כבר עומדים מאחורי הדלפק. זאת אומרת, הרתיעה של הישראלים מעבודות כפיים זה רק עניין שהולך ומחמיר. חד משמעית. בעוד עבודות שלא חשבנו עליהן, בטח, כמו ברשתות שיווק, כמו שאתה מתאר. אם אנחנו מסתכלים על דור ה-Z ודור האלפא, שזה הדורות הבאים בתור להיכנס לענף, לשוק העבודה, הם בכלל לא באירוע, הם דור דיגיטלי שמחובר למחשבים ויודעים לעשות את הדברים בצורה הפחות או יותר סטרילית נקרא לזה, הם פחות עובדים את העבודות האלה. וגם הייתה לי שיחה עם התחקרנית, עם נועה, שאלתי אותה בת כמה, היא בת 24, שאלתי אותה, מי מהחברים שלה רוצה להיות נהג אוטובוס? אוקיי, תמיד כשהיינו ילדים חשבנו להיות, שאלו אותה מה אנחנו רוצים להיות נהג אוטובוס ודברים כאלה, זה כבר לא קיים. הדור הבא רוצה להיות הסטארט-אפיסט הבא, או מי שיביא את היוניקורן הבא, ופחות מתעסק בעבודות האלה. ולכן מדינת ישראל והרשויות פה חייבות להיכנס לאירוע הזה. הם נכנסו, אבל אני לא חושב שהם מספיק טוב ומספיק עד הסוף. היום להביא עובד זר זה עניין מורכב מאוד למדינת ישראל. זה צריך לעבור בין כמה משרדי ממשלה. כן, אז אתה אומר שגם לעתיד הם יהיו דרושים עוד יותר, אבל בנקודת הזמן הנוכחית הזאת שאנחנו ביום שאחרי המלחמה, ויש עבודות שיקום ורבות העבודות השיקום, בכל מיני תחומים העובדים הזרים נראה שהם חסרים. במיוחד בנייה מן הסתם, ותחבורה וכל מה שצריך בענייני הפרויקטים הגדולים של השיקום. תראי, בענף הבנייה יש חוסר של 30,000 עובדים. כרגע 30,000, זה החוסר. זה המספרים שנזרקים, אתה יודע, זה בין 20 ל-50,000 עובדים. זאת אומרת, נכנסו, אבל עדיין לא מספיק. נכנסה מסה גדולה מאוד בשנתיים, 3 האחרונות, ועדיין זה לא עונה לביקושים. אוקיי, אז תסביר לנו את הסיבות למה. למה לא מגיעים יותר? אני חושב שזה מתחלק לשניים. בדבר הראשון זה באמת הקושי שמטילים היום במדינת ישראל על הבאת עובדים זרים. אם אני היום קבלן... אתה יכול להתרכז ספציפית לגבי תחום הבנייה? בטח, אם אני עכשיו רוצה להביא עובדים זרים לבנייה, אני חייב להקים תאגיד של כוח אדם. מדינת ישראל בזמנו פיצלה את זה שקבלן לא יוכל להעסיק את העובדים לבנייה של כל מיני דברים בשכר ודברים כאלה. זה שהיום תאגידי בנייה שמספקים את כוח אדם לעובדים. אז אני צריך להקים תאגיד, אני צריך להשכיב הרבה מאוד כסף כביטחון למדינה, אוקיי? ואני משלם את הכסף עוד הרבה לפני שקיבלתי את העובד הראשון בנתב"ג. זאת אומרת, העניין של השכר. בדיוק. זה העניין של הכסף. קודם כל אני חייב לשים ביטחונות בשביל להקים את התאגיד, וזה עולה לי הרבה מאוד כסף ומימון ודברים כאלה. זה כבר הופך להיות יקר ולא משתלם מבחינת היזמים. וברגע שזה הופך להיות יקר, כמו כל עבודת מימון, המימון הזה בסוף מושת על מישהו. מישהו משלם את המימון הזה, וכנראה שזה בסוף הצרכן קצה, שיצטרך לשלם את מה שאותו תאגיד שם
כבטוחה במדינת ישראל עד שהגיע עובד. מה השכר של עובד זר בענף הבנייה? בענף הבנייה זה באזור 8,500 שקל מינימום, שכר גבוה. ואפילו למעלה. זאת אומרת, זה שוב, זה מתחלק באיזה תפקיד הוא עובד בתוך הבנייה, אבל במינימום זה 8,500, זה יכול להגיע להרבה יותר. שכר גבוה עם פערים גדולים מאוד לעומת השכר של העובד הפלסטיני. בוודאי. אבל גם התפוקה, תראי, אנחנו עובדים הרבה מאוד כחברה פיננסית שנותנת שירותים לעובדים הזרים, אנחנו עובדים מול המעסיקים שלהם. ואני יכול להגיד לך שבזמן האחרון אני יושב עם הרבה מאוד מעסיקים, גם רשתות שיווק, גם בענף הנדל"ן, גם במלונאות. הדבר הראשון שהם אומרים זה יעילות של העובד. זאת אומרת, עובד שמגיע לאתר בנייה, או מגיע לבית מלון, או מגיע למסעדה, או לרשת שיווק לעבוד 8-9 שעות, הוא עובד 8-9 שעות. אין לו הסחות דעת ולא מסך. אבל השאלה לגבי המיומנות והכישורים שלו, ביכולת שלו בכלל להביא לתפוקה גבוהה. נכון, אבל גם לזה יש פתרון. זאת אומרת, הסינון מתחיל כבר במדינת המקור. יש היום הרבה מאוד חברות... אז מי שמגיע יודע. חד משמעית, היום נפו... יש לנו ממש פחות מדקה. אתה יכול להתייחס לצד היותר פיננסי של העובדים הזרים שנמצאים פה, כמה כסף הם מעבירים למדינת המקור שלהם? בוודאי. כמה הם צורכים פה, כמה זה לצריכה? בוודאי. תראי, עובד זר מגיע לישראל לא מציונות גדולה, אלא מרצון להרוויח כסף, ובישראל הם מרוויחים, גם ביחס למדינות אחרות, הם מרוויחים שכר די גבוה. כן. עובד זר ממוצע מעביר כ-80% מהשכר שלו. 80%. כן, למדינת האם, אבל ב-20% הנותרים הוא ממש צורך בישראל, הוא קונה, הוא הולך לסופר, אנחנו רואים את השימושים שלהם, הם ממש בריינג' מאוד, במנעד מאוד מאוד רחב של שימושים. אבל בסופו של דבר באמת האירוע שלשמו עובד זר מגיע לישראל זה בשביל להגיע, לשלוח את רוב הכסף שלו הביתה לתמוך במשפחה שלו, ובזה... ומשאיר לעצמו 20% מהשכר שלו. לגמרי, לגמרי. טוב, נקווה שיהיה שיפור בעניין הזה של המשבר עם העובדים הזרים בכל הענפים, ושיהיה כמה שצריך. עוז סגן, סמנכ"ל צמיחה בנימה, תודה רבה לך על השיחה הזאת.